המשתעל אל והברז דולף. שלוש נורות צרופות במטבח, הפקק קופץ והטריס לא נפתח, על המסך שואג בן אדם מקופח. מי יציל את הבית שלי? אולי כל זה קורה לי בגללי. מי יציל את הבית שלי? אולי כל זה קורה לי בגללי. אמר לי, למה לא נדבר? התחלתי על עצמי לספר, אבל מיד הבנתי שהוא ממהר. נבהלתי מהדוח השנתי, ערכו משאל ודילגו על כתובתי, ואיך, איך ידעו מה דעתי. מי יציל את הבית שלי? אולי כל זה קורה לי בגללי. מי יציל את הבית שלי? אולי כל זה קורה לי בגללי. שלוש שעות חיכיתי בתור, מסביב כולם נדחקו, דיברתי בנימוס אבל הם צחקו. צלצלתי לך, ענה לי כל זר, הקו בינתיים לא מחובר, ריחמתי על עצמי וגם זה לא עזר. מי יציל את הבית שלי?